שלום, ברוך קוגן ואדם פדר. שלום, שלום. שלום. אנחנו נפגשים, ברוך, איתך, כדי לשמוע ממך, כמי ששרת 9 שנים, 8 שנים, בצבא האמריקאי ביחידות מודיעיניות, וגם היית בעיראק ובאפגניסטן, כמובן באפגניסטן במסגרת קצת אחרת שתספר, היינו מעוניינים לשמוע אותך כיהודי ששרת ביחידות האלה בצד המודיעיני, מה, קודם כל על האירועים עצמם שעברת, על התיאוריה המודיעינית או תורה המודיעינית שלמדת שם, על הלקחים שהיו לך, והכי מעניין זה מה ממה שלמדת, ופה אתה נמצא בארץ עם כל משפחתך, וגר, כמו שסיפרת לי, על גבעה מעל תפוח, היינו רוצים לשמוע מה הלקחים שלך, מתוך הידע שלך, על צהל, על מערכת המודיעין, על מערכת הביטחון, כדי לשפר את המערכת. בבקשה, ברוך. אין שום בעיה, אני אשמח במה להתחיל הרקע. תתחיל, תספר, קודם כל תספר על עצמך, ככה בקצרה, ועד החלק של המודיעין האמריקאי, אחר כך תספר על הגיוס, על ההכשרה ועל הפעילות שעשית שם. אוקיי, אז אני למדתי ברוסיה, ובגיל צעיר, בגיל 6, עבדתי לארצות הברית. גדלתי שם בניו יורק, והתגייסתי לצבא, אפשר להגיד בגיל 20. בניו יורק, בארצות הברית הרי הגיוס הוא לא חובה, אתה התנדבת. לא, לא, התנדבתי, כן, כמובן. מה המניע שלך להתנדב שם לצבא? תשמע, אני גדלתי קודם כל בלי שום קשר ליהדות, וציירתי את עצמי אמריקאי, ולפי כל מה שהבנתי, אז אם אתה אזרח של איזושהי מדינה, אז עליך להגן עליה. נכנסתי ל... שם זה לא בדיוק כמו כאן, שם אתה יכול להתגייס מראש למודיעין, סליחה, למילואים, לרזרב, מה שנקרא, והתחלתי שם, עברתי די מהר אחרי התאומים, עברתי למה שנקרא active duty, כאילו שירות מלאה. התחיל שם מלחמה ורציתי לשתף פעולה כמה שיכולתי. תמשיך לצוף. אוקיי, בסדר, אין בעיה. אז סיפור מצחיק כזה שהתגייסתי, אז אני התחלתי בכלל בהנדסה קרבית, אבל חשבתי לעצמי, באפגניסטן נכנסים אולי 10,000 איש בבת אחת, דיוויזיה אחת, אז מה המצב? אז אני שיניתי את התפקידי למודיעין, ושם הם נתנו לי את הרשימה המלאה של השפות שאפשר ללמוד. כי התגייסתי למודיעין קשר, ולמשרה הזאת הייתה חייב ללכת ללמוד לפחות שפה אחת. אז אמרתי על זה שאני אלך ללמוד אוזבקית, כי רציתי, אז המלחמה הייתה באפגניסטן, אז רציתי לראות מה זה באמת אפגניסטן, מה קורה שם, לעזור כמה שאפשר. רגע, אז איזה שפה למדת? אוזבקית? כן, אוזבקית. אבל אפגניסטן צריך ללמוד אפגנית. אין דבר כזה אפגנית, יש שם 3 שפות, זה פשטו, דארי, שזה מין פרסי, ואוזבקי. אז כמו שאתה יכול לתאר לעצמך, הצבא לא שלח אותי לאפגניסטן אף פעם, 8 שנים שהייתי בצבא את אפגניסטן ראיתי רק בטלוויזיה, שירתתי במחלוקת מודיעין קשר טקטי ביחידה מיוחדת, ושלחו אותנו לעיראק. לקח לי זמן להגיע לעיראק, אז הגעתי לשם רק ב-2007, והייתי שם 9 חודשים, חזרנו לארצות הברית חצי שנה, ועוד פעם חזרתי לעיראק לעוד 9 חודשים. אחר כך, אחרי בערך עוד 1.5 שנה, השתחררתי מהצבא. בסך הכל 8 שנים. ואחרי זה עלית ארצה. לאו דווקא, אחרי זה הלכתי ללמוד באוניברסיטה, שפות תיכון אסיה, שפות והיסטוריה ותרבות,
וחשבתי לעצמי שאני הולך לחזור למלחמה שם באזורים האלו, ואשכרה יצא לי לטוס לאפגניסטן, אבל כאזרח. כי שם הייתה... רגע, חכה. אז עכשיו אתה הולך לספר באופן יותר מפורט. אז בואו נתחיל קודם כל על נושא העיראקי. איפה היית קודם? בעיראק היית, בשלב הראשון. בוא תספר בפרטים מה היה, איך היה, מה היה המודיעין, מה גיליתם. ספר בפרטים. אין בעיה. אז פעם ראשונה אנחנו היינו בעיר שנקראת סינג'אר, כי היסטוריון אתה אולי שמעת עליה, זו הייתה הנקודה המרכזית של הרומאים. כן. זה 40 קילומטר מזרחה מגבול עם סוריה. יש שם אר ענק כזה, אר סינג'אר, ודרומה מזה היינו, יש שם עיר סינג'אר כזה. וזה ממש על התפר בין היזידים וקורדים והערבים. תגיד לי, הצבא האמריקאי, כשאתה מדבר, באותו זמן נלחם בדייש, נכון? שם כן. במערב זה היו רק סונים ויזידים כמובן, ושם זה היה דייש. זה לא דווקא היה דייש, אז זה היה נקראת אחרת, זה היה Islamic State of Iraq, או Al-Qaeda Iraq. זה היה בדיוק אחרי התקופה ש... איך קוראים לו הזה? נו, זרקאווי. חיסלו את זרקאווי, ובערך שנה אחר כך אנחנו הגענו. אז... אבל מה הייתה המשימה של הצבא האמריקאי באותו זמן שהיית שם? באזור שלנו או כללי? באזור שלכם. באזור שלנו, בגדול, באמבר, די שהפסידו. איך הם הפסידו? זה סיפור די מעניין, נכון? מי הפסיד? האמריקאים הפסידו? לא, קודם האמריקאים הפסידו, אחר כך הם ניצחו. מה שקרה זה שבערך 2005 הם התיישו שם. הם לא יכולו לשלוט על אנבר, אוקיי? מי לא יכול היה? אמריקאים. אמריקאים. נכון, ואז הם חוזרו, יצאו מהערים בגדול, וחוזרו לבסיסים שלהם וישבו שם. ודי שהשתלטו. אז התושבים המקומיים, שהיו סונים, שנלחמו נגד האמריקאים, חבל לך על הזמן, אבל אחרי כמה חודשים של שלטון של דייש, ממש נמאס להם. אז הם הלכו לאמריקאים אחרי הגב, ואמרו, חבר'ה, כאילו, אתם גרועים כמובן, אבל אלו עוד יותר גרועים, אז בואו נעשה דיל. והתחילו לעזור לאמריקאים. בתוך בערך שנה, משהו כזה, חצי שנה לשנה, די שהיו צריכים לברוח משם. הם איבדו כל השטח שהם כיבשו, לא די, אל-קאידה בעיראק. אבל מה זה אל-קאידה? אל-קאידה זה כמו מקדונלדס, נכון? אני יכול עכשיו לפתוח מקדונלדס ברמת גן, ולדבר עם המרכז שלהם בארצות הברית, לשלם להם את הכספים ולחתום איתם את החוזה, ועכשיו אני אהיה מקדונלדס ברמת גן. זה מה שבערך היה שם. זה היה אל-קאידה של עיראק. האגף המקומי, מה שנקרא. אז קיצור, לא היו להם חיים טובים שם, והם היו צריכים לברוח. חלקם ברחו מזרחה, חלקם ברחו צפונה. וצפונה, יש שם מדבר ענק, מדבר הסורי, הקצה של המדבר הסורי, שזה מדבר, לא כמו פה בנגב, ואחר כך את הסינג'אר. ואז הם הגיעו לאזור שלנו, ובאזור שלנו גם היו האל-קאידיסטים המקומיים, גם החבר'ה האלו שברחו צפונה. אז המשימה שלנו הייתה פחות או יותר, אשכרה זה לא היה די ברור מה המשימה. המשימה זה כאילו, היה קודם כל לעזור לצבא עיראקית, ודבר שני, כאילו איכשהו לספק לביטחון, ללחם נגד הדייש, לתפוס אותם כמה שאפשר, או לחסל אותם, או מה שלא יוצא. לא היה כל כך ברור. אז מה התפקיד שלו? מה אתה זוכר מהדברים שאתה עשית, גילית, שמעת, עזרת, השתתפת באיזה פעולה? אני לא יכול להיכנס מדי לפרטים המודיעיניים, אבל כעיקרון אנחנו התחלנו שם, בתשעה חודשים האלו הדברים לא היו כל כך ברורים, אז כעיקרון התרכזנו לאסוף כמה שאפשר מידע מסביב.
ולתאר את הציור מלא, כאילו הציור מלא, מי נגד מי, מה קורה כאן. יש שם פוליטיקה די מסובכת בין השבטים, כי כולם שם הבדואים, משבט כזה או כזה, ויש בין מלחמות כבר 1,000 שנה, נו, בערך כמו פה. אז קיצור, התרכזתי על זה. המשימות שהיו לנו בדרך כלל, בפעם הראשונה, הם היו יותר, איך להגיד, חיפושים בחושך פחות יותר. כאילו, לפעמים יצא לנו לתפוס את מישהו, לפעמים כאילו, הם הצליחו לעשות לנו משהו, קיצור, כל הזמן אקשן כזה. הדבר הכי כאילו מעניין שאפשר להגיד שקרה זה שבאמצע כל הבלגן הזה, האלקאידיסטים פיצצו עיר של יזידים, הם הביאו לשם 4 מסעיות מלאות טונות, עשרות טונות של חומר נפץ, ופיצצו שם את כל העיר. אז חוץ מזה, הכל היה כאילו מלחמת גריליה. לא מלחמה קונבנציונלית, ולא היה שם מדי אקשן כזה מטורף. לא, אבל מלחמת טרור זה אקשן גדול. מה אנחנו אקשן. עושים בישראל גם נגד טרור? תשמע, זה אקשן גדול במקומות מסוימות, בזמנים מסוימים. אבל רוב הזמן הטרור הוא קורה נגד האזרחים, או בתוך האזרחים. סגירת חשבונות בין האנשים הפרטיים, נכון? כמו כאן, נגיד פעם בשבוע אולי, או פעמיים בשבוע, או משהו כזה, דובדבן נכנסים לאיזשהו חור בחברון או אנא ערף בשכם, ומוציאים משם איזשהו מחבל. אוקיי, עם ירי, בלי ירי, איך שיוצא. אבל 20 פעמים בשבוע, הערבים נכנסים אחד את השני, איזשהו משטאפים או לא משטאפים, וככה. נכון? זה לא סטלינגרד. נו, אז כעיקרון, הרבה פטרון. אתה בעצמך למדת ערבית, אתה הבנת ערבית? אני הייתי היחיד במחלוקה שלי, שהיינו 4 ועוד מתרגם, אני הייתי היחיד שלא ידעתי ערבית. אז אני אמרתי, טוב, אז אני אספק את החלק הטכני, גם את כל הקשר, גם את החלק הטקטי, וכל מה שלא קשור לערבית. תגיד לי, מה בעצם הלקחים שלך מתוך ה8 חודשים שהיית בעיראק? ה8 חודשים הראשונים, הלקחים שלי היו יותר, איך להסביר לך את זה, סיסטמטיים, שכעיקרון, שיש לך מלחמה, אז זה בלגן גדול, ואף אחד לא יודע בעצם מה הוא מתעסק. או נגיד 70% של אנשים הם פועלים על אינרציה. אז זה שאתה יכול ללכת, נגיד, כל הזמן יש לך חוסן, או של איך קוראים, חוסר כלים, חוסר מידע, אוקיי? אז מה שאני למדתי, בגלל שאנחנו היינו סוג של בנפרד, ולא היינו כמו צבא רגיל, כאילו בשליטה מלאה, שכל הזמן כאילו אומרים לך, תבוא בשעה כזאת, תעשה זה, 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 וזה כל היום שלך הוא כבר מתוכנן, אז הייתה לנו גמישות, ואני השתמשתי בגמישות הזאת כדי ללכת לדבר עם כל מיני גופות, כל מיני יחידות, ולקבל מהם כל מיני מידע וכל מיני כלים וכל מיני דברים כאלו. אז אני הבנתי את הערך של החוצפה במלחמה, נגיד כזה דבר. שאתה הולך לנגיד איזשהו משרד של CIA שלא מכירים אותך ודופק בדלת, ושהם פותחים את הדלת להגיד לך, תעוף. ואתה מתחיל לספר, כאילו, חבר'ה, אני מכאן, ואנחנו עושים ככה וככה, וזה מה שאנחנו מחפשים, אולי יש לכם מידע, אולי יש לכם כלים, ואז הם מביאים לך פשוט מזוודות. אז זה הלקח העקרוני שלמדתי שם. תגיד לי, הצבא האמריקאי, כמו שאתה נתקלת בו, זה צבא מקצועי, זה צבא יעיל, או שזה הכל גם כן איזה מין בלגן אחד גדול? תשמע, מלחמה זה בלגן. וכל צבא זה בלאגן. אתה יודע, אבל יש יותר ויש פחות. נכון. למשל בצבא הגרמני, במלחמת העולם, היה פחות בלאגן. תשמע, בצבא הגרמנית היה נגיד, היה סדר של נגיד 10%. בצבא של רוסים היה אולי 2%. וההבדל הזה הוא מטורף.
אבל כשאני קורא את הספרים של ההיסטוריה, מה היה קורה במלחמה העולמית עם הצבא הגרמני, אז אתה רואה שגם שם יש בלגן. בחורף של 41-42, היו ממש מלחמות על, על הרכבות, כי הפרטי גינוסיה היו רוצים את הרכבות האלו כדי להביא את השלל חזרה לגרמניה, מה שהם כבר אז גנבו מברית המועצות, והצבא היה אומר, לא, אנחנו צריכים את זה כדי להביא לתחזית אוכל, דלק, כן הלאה, כן הלאה, כן הלאה. אז בלגן הוא כללי, זה אוניברסלי לפי מה שאני מבין. גם בין המחבלים, כל כמה ש... מה קורה בצבא האמריקאי? זה 10% יעילות או 2% יעילות? תשמע, הצבא האמריקאי, נגיד ככה, יש יחידות מיוחדות ששם זה נגיד 15%, ויחידות הרגילות ששם נגיד 8%. וגם זה תלוי, נכון? בערך נגיד 10%. 10%. 10% מהדברים שאתה עושה הם יעילים. תגיד לי, הצבא הרוסי, אתה מתכוון הצבא של ברית המועצות או הצבא הרוסי של היום? של ברית המועצות, של היום. ומה אתה אומר על הצבא הרוסי של היום? נגיד איך הוא פועל, פעל ב, נגיד בסוריה, פעל ביעילות או לא ביעילות? כנראה שהוא פעל ביעילות, כי אני לא יודע, אני לא הייתי שם, אבל לפי איך שאני מבין את המצב, הם נכנסו לשם כי מה שהיה שם לא היה מספיק. לא את הצבא הסורי, לא האיראנים, לא החזבאללה, לא שום כלום. כי אסד היה עולה, היה מתנדד. ועכשיו הוא יושב די יציב, אז אני מניח שהם הצליחו. אסטרטגית לפחות. זה התוצאה, אבל השאלה היא מה התהליך. תגיד לי, בכל אופן, מה לפי דעתך צריך לעשות כדי לייעל יותר, שיהיה פחות אי סדר בתוך הצבא? מה מתוך הניסיון שלך? האמריקאי. מתוך הניסיון שלי באיזה... מה הליקוי בארגון הצבאי שגורם שם לאי סדר? קודם כל, אי סדר זה מה שיש אותו בכל מקרה. זה טבע של בני אדם, כי כל אחד יש לו אינטרסים משלו. אינטרסים אישיים, אינטרסים של הקריירה וכן הלאה וכן הלאה. מלמעלה גם נוטף עליך אי סדר מהרמות הכי גבוהות, נכון? הרמות הפוליטיות. אבל שאתה שואל אותי, איפה אנחנו עומדים פה בשאלה הזאת? מבחינת הצבא כולו, מבחינת המדינה, מבחינת החוליה? מבחינת הצבא, תראה, נגיד רגע שאתה אומר שהצבא הרוסי זה ה-2% והצבא האמריקאי, הצבא הגרמני 10%. ואנחנו רוצים להיות כמו הצבא הגרמני, למשל, מה דעתך על צה"ל? באיזה מקום נמצא צה"ל במדרג הזה? צה"ל לא נמצא לא שמה, לא שמה, כי צה"ל הוא נמצא במקום שאין איום אקזיסטנציאלי מסביב, בכלל. כאילו, לא המצרים ולא הסורים ולא הירדנים, אף אחד לא הולך עכשיו לפלוש ולהגיע על טנקים לתל אביב. אז במצב כזה, הצבא זה משהו פוליטי לגמרי, נכון? כן. אבל תראה, אתה חושב שבסך הכל צהל הוא צבא יעיל לדעתך? נגיד מה שנקרא במלחמה בין המלחמות, כל הפעילות הזאת נגד עזה או נגד החיזבאללה, הוא עושה את זה ביעילות או לא? הוא עושה את זה ביעילות כמה שנותנים לו וכמה ש... תשמע, אני הייתי יום רביעי שעבר, שמעתי את דוקטור חיים אסא, נכון? והוא הסביר שלפי דעתו, לא יכולים להשמיד את עזה, לא יכולים לנצח שם, אין דבר כזה, יכולים אבל לא יכולים. ברמה מסוימת, כמובן, אנחנו יודעים שהוא טועה, כי זה לא בעיה להשמיד את החמאסניקים, ולא בעיה גם לגרש את תושבי עזה למצרים, או לאיפה שבא להם, וכן הלאה. אבל ברמה מסוימת הוא מאה אחוז צודק. כל הדברים האלו הם באים עם מחיר. ולא התושבים, לא המנהיגים, לא האלופים, לא החיילים, אף אחד לא מוכן לשלם את המחיר הזה.
אז עכשיו להגיד, כאילו, יעיל, לא יעיל, זה סוג של לא רלוונטי כאן, נכון? תגיד לי, בוא תספר על הפרשה באפגניסטן, שם אתה כבר לא היית במודיעין האמריקאי, אלא באיזה חברה פרטי, בחברה אזרחית. אז אתה יכול לספר יותר פרטים. אני יכול לספר יותר פרטים, אבל אני רציתי בקיצור לספר על הפעם השנייה בעיראק. Okay. שם זה היה הרבה יותר דינמי. שם היינו יוצאים לקראת הסוף כמעט כל לילה, לילה שני, ונכנסים לערים ומחפשים שם את המנהיגי ארגוני טרור ומוציאים אותם בהצלחה רוב הזמן וכן הלאה וכן הלאה. אז שם זה היה הרבה יותר דינמי, היה הרבה יותר אקשן. זה גם היה בדרום, אז זה היו שיעים. בדרום עיראק, כן. כן, דרום מרכז עיראק כזה. נג'ף, חילה, קוט, מקומות כאלו. תספר על איזה אירוע מסוים שאתה זוכר. אירוע מסוים שאני זוכר. פעם אנחנו נכנסנו לבית, אנחנו לא ידענו שזה הבית שלו של איזשהו, אולי סתם אייטולה, הוא היה מה שנקרא גרנד אייטולה. אני, אין לי מושג איך לתרגם את הדבר הזה לעברית, אבל הוא היה משהו אצל השיעים. הוא לא היה בבית ולא חיפשנו אותו. אתה מתכוון אישיות חשובה. משהו כזה. כן. אז נכנסנו לבית שלו, חיפשנו שם את מישהו, מצאנו אותו ושתי חברים שלו שחזרו מאיראן אותו יום. אבל מה לספר? כאילו, זה שגרה. כאילו, לפעמים, רוב הזמן בלי ירי, לפעמים עם ירי, אבל זה שגרה. זה היה, הקונטקסט היה כזה, שבדרום, אצל השיעים, היה ארגון אחד שהיה די פעיל, שהיה ג'ייש אל-מחדי, הצבא של המשיח, אם לתרגם את זה ככה לעברית. ואנחנו הגענו לשם שהם כבר היו בדרדור. כי הייתה להם תחרות בין השיעים עם ארגונים טרור אחרים שרוצו יותר להסתדר איתנו. ואז אנחנו ניצלנו בזה ונכנסנו בהם וכן הלאה וכן הלאה. בדיוק בו זמנית שהייתי שם, בסרה הייתה תחת הבריטים. ואז התחלתי טיפה להבין על הבריטים היסטורית. כי אני קוראתי ספרים על הבריטים, חושב שאימפריה של הבריטים זה משהו יעיל. ובסרה הייתה תחת הבריטים מתחילת המלחמה עד 2007. וכל הזמן הזה הבריטים ישבו בבסיס ענק בבסרה, הם היו יוצאים בשיירות ענקיות עם כמה וכמה טנקים כבדים, הצ'אלנג'רים שלהם, ונכנסים למבצעים בזה, אבל כדי לארגן שיירה כזאת, ועד שאתה תארגן אותה המון ירי, המון בלגן, קיצור, כן. הם עשו כזה הסכם תחת השטיח, עם הג'ייש אל-מחדי הזה, שאנחנו לא מציקים לכם מדי, ואתם, אל תציקו לנו. והיו צילים פה ושם, ומשימות פה ושם, אבל הכל היה בסדר. וסופו של דבר, ב-2000, שמונה, נראה לי, זה פשוט נמאס לחלוטין לשלטון של עיראק. לעומת זאת ששלטון, הם היו גם שיעים, אבל נמאס להם שיש לג'ייש אל-מחדי בסרה. כי בסרה זה גם מרכז של כל השמן, שזרם דרומה בשעת אל-ערב וזה, והם כמובן ישבו על הצינור שם ולקחו את החלק שלהם. אז קיצור, השלטון העיראקי ארגן די מהר כמה עשרות חיילים, שלחו אותם לשם והעיפו את הג'ייש אל-מחדי מבסרה, וגם לבריטים אמרו שכאילו לא כל כך צריך אתכם כאן. אני לא הייתי שם, אני הייתי צפון משם, אבל זו הייתה הפרשה המעניינת שם, כעיקרון. בלי להיכנס לכל מיני פרטים טקטיים, כאילו איך פעם כאילו רדפתי אחרי איזשהו מחבל ונכנסתי לביוב וכמעט טובעתי שם והכנסתי שם עד בערך הגן שלי. זה כל זה לא כל כך מעניין ברמה הזאת. אבל תגיד לי, היו מקרים גם שהטרוריסטים פגעו בכם, הרגו? כן, בטח. היו להם הצלחות?
כן, בטח. תשמע, זה מלחמה נגד שיירות, נכון? ורוב הזמן זה הפסד מיותר כזה. כי שיירות הן נוסעות כאילו באיזשהו כביש, שכאילו אתה כבר יודע שקורה שם דברים, אז איך להסביר? נו, עושים מעצמם מטרה, קלה יחסית. אז כן, כמובן, כל הזמן כאילו יש להם הצלחות, כל הזמן מישהו נהרג, אבל בגדול זה המינימום. נרצח בגדוד שלי פעם ראשונה, מישהו אחד ונפצעו קשה כמה וכמה, וגם פעם שני משהו כזה. אז מכמה מאות איש, כאילו, אחד נפטר וכמה נפצעים, עבר 8 חודשים. איך היה המורל של החיילים האמריקאים? תשמע, אני הייתי ביחידות מיוחדות, אז המורל שם די גבוה. בגדול, כאילו אנשים מצוינים, הם כולנו התנדבנו ואף אחד לא מתבכיין מדי. טוב, זה היה השלב העיראקי השני. עכשיו אתה אחרי זה אני מבין השתחררת ונסעת ובשלב מסוים נסעת לאפגניסטן. נכון. מה היה הסיפור? הסיפור היה ככה, אני קראתי בלוג של מישהו שהיה עובד באפגניסטן, שהיה איש, כאילו קצין במרינס, הוא היה בפנסיה, והוא היה מספר שם שהוא עבד בחברה פרטית, והם היו פשוט, הייתה להם פשוט תזוזה חופשית לכל מקום. הם היו גרים באמצע העיר, הם היו נוסעים ברכבים אזרחים, בלי כל השריון, בלי שום כלום, ואני כמה שנים קראתי את הבלוג שלו, ואז שהגעתי לקראת הסוף בתואר שלי, סיימתי את התואר תוך שנה, כי היו לי כבר, כאילו, הייתה לי כבר רקע, אז כתבתי איתו ואמרתי, תשמע, כאילו, אם אתם צריכים מישהו, אז אני אשמח לעזור לכם לעבוד שם. ותוך זמן די קצר מצאתי את עצמי במטוס, בקבול, וכן הלאה. אז הגעתי לנמרוז, נמרוז זה החלק הדרום המערבי, הפינה הדרום הערבית של אפגניסטן. ושם זה מה שנקרא דשטה מרגו, המדבר של מוות. אוקיי? והיינו בגבול בין אפגניסטן, איראן ופקיסטן שם. אז אזור די מעניין. מה שעשינו שם זה היו פרויקטים גדולים של, איך קוראים? Infrastructure Reconstruction. תשתית, עבודות תשתית. כן, כעיקרון. מה זאת אומרת תשתית כבישים ודברים כאלה? זה תשתית של מערכות מים. כן. שם זה, במדבר זה מה שנקרא ציוויליזציה הידראולית, אז זה אומר שכל מקום במדבר, יש שם נהר גדול, ענק, אבל כדי להביא מים ממנו לאיפה שאנשים גרים, אתה צריך מערכת של, איך קוראים קנאלס? מתעלות. מתעלות, נכון, של מתעלות. והמתעלות האלו, אחרי 35 שנה של מלחמה, הם נסתמו עם, עם החול, עם כל מיני דברים, אז היינו מארגנים פרויקטים ענקים כדי לסדר אותם. ובשבילי זה סתם היה תירוץ כאילו לראות את אפגניסטן, תמיד רציתי לבקר את אפגניסטן, לראות את האנשים, להסתובב בכל מקום ומקום. אתה מבין, בצבא אתה לא יכול כאילו סתם לצאת לאנשהו, אתה צריך שיירה, אתה צריך איזה לפחות כאילו ביחידות מיוחדות, נגיד 10 חבר'ה, 15 חבר'ה, עם נשק, עם הכל, ופה זה היה בקלות, בהיילקס או שתיים, או בטויוטה קורולה אפילו, אולי עם איזשהו נשק מחובה, אבל היה כאילו חירות לגמרי. זה די מעניין, גם גרתי עם אפגנים, אני הייתי אמריקאי יחיד, כאילו, ב-50 קילומטר. מה היה התפקיד שלכם, שלך, במערכת הזאת? כעיקרון, התפקיד שלי היה, איך להסביר את זה, האחראי פשוט, כאילו, שלא יהיה בלגן, שכאילו יהיה ברור מאיפה הכסף זרם, לאן הוא זרם. מה זאת אומרת אחראי? אחראי על מה? על שהתפקוד יהיה, שיתפקדו באופן יעיל, שלא יגנבו, ש... נכון, נכון, היית מנהל עבודה. הייתי מנהל של מנהלי עבודה, נגיד ככה, כן. תחתיי היו בערך 20 אפגנים מצוינים,
המהנדסים ופיננסיסטים וכן הלאה וכן הלאה, ועוד איזה 6,000 חבר'ה עם תוריה. כן. ואתה ניהלת אותם. משהו כזה. נו, ומה נתקלת שם באיזה פעילויות מלחמתיות עם טליבן וכל זה? אנחנו היינו תחת הרדאר, אז כל מיני מקומות שהיו מלאים טליבנים, אנחנו היינו נכנסים שם בקלות וגם יוצאים שם בקלות. כמה וכמה פעמים היו מה שנקרא close calls, שהחבר'ה אמרו, נשמע, יש פה מחלוקת חבר'ה שכאילו הגענו כאן להרוג אותך, אז אל תבוא לשוק היום, וגם יהיה טוב אם לא יצא מחר. לא היה לי מצב להיכנס לירי, נתקלנו פעם בדבר המוות הזה, באמצע, לקראת הערב, עם הרכב, וראינו אותם, כאילו עוברים ממש 50 מטר ממנו, אבל כבר נהיה חשוך, הם לא ראו אותנו. בערך ככה. ברוך השם אגב, כי עם הנשק שהיה לנו, היה לי כאילו M16-1 וגלוק, וזה מה שהיה לי. קיצור, לא היה לנו מצב בקרב נגד שום טליבנים. אבל בגלל שהיינו מתלבשים בבגדים המקומיים, היינו נוסעים ברכבים המקומיים, וגם החבר'ה המקומיים היו עוזרים לנו הרבה, כי זה לא היה באינטרסים שלנו שאנחנו היו נפגעים, אז הכל הלך חלק. כמה זמן היית באפגניסטן? בערך 4 חודשים, 5 חודשים, משהו. למה כל כך מעט? אם זה היה כל כך טוב, למה עזבת? כי נכנסתי לשם לחוזה לסיים, מישהו היה שם לפניי, הוא התפנה הביתה, היה לו מישהו רפואי, משהו, זה מה שחתמתי. אחרי 4 חודשים האלו אני חשבתי על כל מה שראיתי, גם בעיראק, גם באפגניסטן, והבנתי שיש איזשהו עסק גדול פה, של אמריקאים בשתי המדינות האלו, וחושבתי לעצמי אם העסק הזה הוא שווה כאילו לשתף פעולה, כי באפגניסטן אני ראיתי את הצבא מבחוץ, אוקיי? ואז סיפה הבנתי שאין פה כעיקרון עתיד, אין פה המשך, כאילו כל הדבר הזה הוא כמובן הוא חולב ים של כסף, אנשים עושים קריירות ממנו, הכל טוב ובסדר, יש חוויות, יש קרבות, יש כל מיני זה, אפשר לעשות קריירה, אפשר לעשות כסף, אבל בגדול, חוץ מים של דמים, זה לא יגרום לשום דבר טוב. אז אמרתי לעצמי, טוב, אני הרי צריך לחשוב לאן אני מביא את החיי, וחזרתי לארצות הברית, עשיתי תשובה, ועליתי לארץ. עלית לארץ. ולמה עשית תשובה? הרי אתה היית קודם כל רחוק מהיהדות בכלל. נכון. איך יצא שעשית תשובה? זה שאלה שאין תשובה אחת משמעית, אבל בגדול אני, שחזרתי, לא היו כמה וכמה, כי זה היה תהליך, אבל מה שכאילו פולט, שחזרתי מקבול, שדה תעופה בקבול, זה בדיוק כמו שאתה מתאר לעצמך, זה בלגן וזה וזה. ראיתי שם את האפגנים, ויש להם כבוד מסוים. איזשהו סבא לאוזבקי עם 4 אנשים שלו, עם זה, כאילו, אוקיי. חזרתי לארצות הברית, והייתי בדלס, בשדה תעופה דלס, בוושינגטון די-סי. ומצאתי את עצמי בתור של אנשים, וזה היה נראה בדיוק כמו במשחיטה. אתה ראית פעם איך זה עובד במשחיטה? כאילו יש לך איזשהו תור של פרות, וכולם כאילו מתקדמות, אחד, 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 ואתה רואה כאילו, החבר'ה שם הם משקל של 150 קילו, עם פרצוף שהם כבר מתים, צורכים עליהם כל מיני שוטרים, וזה וזה, ומצאתי את עצמי בציבור הזה, ואמרתי שהציבור הזה הוא גם לא הולך לשום מקום טוב. אז צריך למצוא משהו חדש, וחשבתי, מה לעשות? אמרתי, טוב, אני יהודי, בוא נחזור בתשובה. ככה, בשתי מילים. רגע, לחזור בתשובה ולעלות ארצה, או ישר החלטת לעלות לישראל,
או לחזור כן. לתשובה ולהישאר בארצות הברית? לא, אני הבנתי שכאילו, קראתי כל מיני ספרים והבנתי שאין שום סיבה להיות יהודי דעתי בארצות הברית, אין לזה שום משמעות. יש לך הורים? כן, ברוך השם. והם בארצות הברית? נכון. והם אחים, אחיות? אחים, אחיות, כן. וכולם בארצות הברית? כולם בארצות הברית. ואיך הם התייחסו לזה שעשית תשובה ועלית ארצה? תשמע, זה לא היה כאילו צלצול הראשון שאני לא 100%, אז הם צרמו את זה בסבבה כאילו. אז עלית ארצה. כן. עלית ארצה ורצית גם להתגייס פה ולא קיבלו אותך, נכון? נכון, הייתי כבר בן 30, אני נראה לי שזה היה קשור. רק בגלל הגיל או גם בגלל סיבות אחרות? אני לא יודע, הם לא מסבירים. מה רצית? מה רצית לעשות בצבא? גם בתחום המודיעיני? כל תחום שהוא, כאילו, תשמע, עד אז כל המקצוע שלי זה היה צבא, נכון? כאילו, חוץ מזה לא ידעתי לעשות שום דבר, אז אמרתי, טוב, בוא אני אתרום פה במה שאני יודע. מה שאני למדתי שם אולי זה יהיה פה יעיל, גם ידעתי פרסית וכן הלאה, אבל לא רצו אותי כאן, אז אמרתי אין בעיה, אני עושה משהו אחר. אז התחתנת. נכון. ויש לך 5 ילדים. ברוך השם. ואתה, כמו שאמרת לי, למדת תכנות, אבל החלטת בסוף להקים משתלה. גם זה. אתה גם היום עוסק בתכנות? כן. איפה? בחברה אחת אמריקאית, בנק כזה. אז ביום אתה מתכנת ובלילה אתה מתכנת, ביום אתה יש לך משתלה. נכון. ביום יש לי את המשתלה. ביום, גם ביום יש לך משתלה. ויש לך פועלים? לפעמים אני לוקח מישהו. יש לי פרויקטים גדולים מדי. ויש לך פרויקטים גדולים? שיש לי פרויקטים גדולים מדי, אז אני לוקח מישהו. אז מה אתה אומר לגבי מה שנתקלת בארץ? מה אתה חושב צריך לעשות, לשפר, מתוך הניסיון שלך, גם בעיראק וגם באפגניסטן? אני לא יודע עד כמה הניסיון שלי בעיראק ואפגניסטן רלוונטי כאן, כי המצב פה הוא צד אחד הוא לא כזה גרוע, כמו שבעיראק ואפגניסטן. מצד שני, כאילו, הבעיות הן לא הבעיות של עיראק או אפגניסטן, הבעיות הן הבעיות של כל צבא מערבי, נגיד ככה, או כל ציבור מערבי. כי זה בעיות של הערכים. כי גם בארצות הברית, גם באירופה, גם פה בארץ, האנשים לא בדיוק ברורים בשביל מה צריך אותם, ומה יש להם להגן עליו. אז כעיקרון הצבא, לפחות פה, או שהוא עסוק באיזשהו משימות פוליטיות, לפי מה שאני מבין, או שהוא עסוק כאילו לשמור על הסטטוס קוו. יש לך מחבלים? אתה הרי גר באזור בשומרון, באזור שיש שם מדי פעם פיגועים, נכון? נכון. נו, ואיך מתפקד הצבא לפי דעתך, לפי מה שאתה מתרשם? כעיקרון, היום הפיגוע הטיפוסי הוא שבא איזשהו מפגר עם סכין לצום תפוח ומנסה לדקור שם או חייל או מגבניק, או שהוא מצליח או שלא מצליח, חוטף כדורים ושם הדבר נגמר, נכון? זה הפרופיל הטיפוסי של פיגוע. אז אין פה המון מה לתפקד ברמה הצבאית, נכון? אני כל הזמן כמובן קוראים משימות של יחידות מיוחדות, יחידות מבחרות, דבדבן וכן הלאה, שנכנסות לערים ומוציאים משם מחבלים, וברמה הזאת הם כאילו בסדר. בגדול זה, כל זה לא פותר את הבעיה כמובן, אבל המשימה היא לא לפתור את הבעיה, נכון? כי המדינה החליטה שעם הבעיה הזאת היא פשוט צריך לחיות, שכל פתרון אפשרי, המחיר שלו גבוה מפשוט לסדר עם הבעיה. מה אתה חושב צריך לפתור? כן צריך לפתור את הבעיה? כמובן שצריך לפתור, קודם כל צריך להחליט מה אנחנו עושים פה.
בשביל מה אנחנו כאן. אם אנחנו כאן כדי לעשות כסף, ולקבל משכנתות, ולעשות אקזיטים של סטארט-אפים, ולקנות רכב חדש מאירופה או מיפן, אז הבעיה בסדר גמור, אנחנו יכולים לשלם את המחיר הזה עוד הרבה הרבה זמן. עם הסטטוס קוו כמובן, עם הכלכלה הגלובלית לא יקרוס, לא יקרה משהו דרסטי, נכון? אבל אם אנחנו, אם זה לא הסיבה שאנחנו כאן, אם הקדוש ברוך הוא יחזיר אותנו מגלות עם סיבות אחרות, אז צריך לחשוב למה אנחנו כאן. אז מה אתה אומר, למה אנחנו כאן? נו, אתה יודע, אני בן אדם דעתי, אני לא מבין איך לבן אדם דעתי יכול להיות, כאילו, איך בין אנשים דעתיים יכולות להיות חלקי דעות, למה אנחנו כאן? אנחנו כאן כדי לבנות בית המקדש, להיות אור לגויים, גוי קדוש ממלך הכהנים וכן הלאה. וכמובן שבמסגרת, במובן כזה, אין מקום למצב הנוכחי. אבל לפי מה שאני הבנתי, גם שעבדתי בהייטק, גם שעבדתי בלואו-טק, גם הסתובבתי כל הארץ, העם הוא לא שם כרגע. טוב, נכון? יש חלקים שכן, יש חלקים שלא. והחלק הדתי הולך ומתרבה, כי הריבוי הטבעי שם הרבה יותר גדול. ברוך השם, אבל החלק הדתי הוא גם לא שם, בגדול. כאילו, אצל החרדים, תשמע, באים אליי לשבתות כל מיני בחורים חרדים מכל מיני חסידויות, סאטמר וכאלו מארצות הברית. מה זאת אומרת, באים אליך ומתארחים אצלך במשך שבת? נכון, נכון. נו. איכשהו המספר שלי התחיל להסתובב שם בסביבת ישועת מיר. נו, התפיסת עולם שם זה כמו גטו, גם פה, גם פה בארץ, גם שם בארצות הברית אצל החרדים. התפיסת עולם של גטו. שכאילו, בתי שהקדוש ברוך הוא יוצא, הוא ישלח לנו את המשיח, הבעיות יפתרו בצורה ניסית, והכל בסדר. בינתיים תעשה מצוות, תלמד תורה, הכל בסדר. אצל הדתיים לאומיים זה משהו כזה, חוץ מזה שמדינת ישראל מופיעה שם במקום של המשיח. שהמדינה שלנו היא מעולה, יש כמובן דברים שצריך לשפץ, צריך לתמוך בה וככה לשפץ אותה. כל זה כאילו כמובן אחרי גוש קטיף ואחרי כל מה שראינו כבר 15 שנה, זה לא משכנע את האנשים באמת, אבל אין להם סיפור אחר לספר. ויש אנשים שחושבים כמוך? נגיד אלה זה? שגרים בתפוח חושבים כמוך בטח, לא? לא, אלה שגרים בתפוח זה חבר'ה דתיים לאומיים כמו כולם, הם חושבים על על הילדים, על המשכנתה, על הכל. יש, תשמע, קודם כל אני רוצה להגיד משהו שאולי לא כזה בנאלי. הבעיה של ארצות הברית היא אותה הבעיה, כמו שאצלם. כאילו, לא ברור למה יש את הדבר הזה, ומה יש לעשות שם, ושהם נכנסים למלחמה, הם לא מוכנים באמת לגבוש ולעשות קולוניאליזם ולעשות אימפריה. נכון? בדיוק באותה מידה שאנחנו לא יכולים לעשות קולוניאליזם על חברון או שכם, גם הם לא מוכנים כאילו לעשות קולוניאליזם אני לא יודע, באלקוט, אוקיי? אז חבר'ה שחושבים כמוני, תשמע, קרה משהו די מעניין לפני בערך חודש וחצי, שהמדינה היא סוג של פושטה את הרגל, במובן הביטחוני. שהיו פה, ואני לא ראיתי את זה בשום לא בטלוויזיה, לא בעיתונים, אין לי טלוויזיה, אבל לא שמעתי מהחבר'ה שהפיע משהו כזה. שיהיו פוגרומים במרכז המדינה, לא בתפוח ולא בחברון ולא בענערף עוטב הזה, בלוד, ברמלה, באקו, בבת ים, ביפו, נכון, בחיפה. שריון שלהם עם הנשק שלהם, הם פתאום סוג של נעלמו. הם הולידו את העיניים ועמדו שם, כאילו 100 מטר מאיפה שהערבים שתפו בתי כנסת לזה, ולא הפסיקו לתפקד, נגיד ככה.
במשך יומיים. והחבר'ה היחידים שאני ראיתי שירגנו שם משהו, זה היו כמה מאות מתנחלים שירדו לשם, ללוד ולרמלה. אז אם יש נשים שחושבים בצורה נכונה, יש אבל מעט, כמה מאות, אולי כמה אלפים. אבל זה תמיד היה ככה, לא? כאילו, אני קורא בספרים שלך שגם בזמן המלחמה היה את הלחיבה, היה אצל, וזה היו כמה אלפי אנשים, וכל השאר היו בערך כמו שעכשיו, כמו שאז הייתה משטרה, היה משטרה, והיו שוטרים, גם שוטרים יהודים, ופתאום שהיה צריך לעשות מה שהם, פתאום היו לא במקום, נכון? כן. ככה בני אדם, תשמעו. בני אדם דואגים קודם כל לעצמם, רוב האנשים. רוב האנשים. רוב האנשים. טוב, אז דיברנו שעה בערך. יש לך עוד משהו להגיד? יש לי משהו לשאול אותך. תשאל? איפה אתה רואה שהמצב הזה הוא יתפתח? כי ככה לא יכול להישאר עד אין סוף, נכון? עד אין סוף שום דבר, כל הזמן הדברים משתנים, ברור. נכון. אז איך אתה חושב שזה ישתנה, כל המצב פה? תראה, אני אני אומר את הדבר הבא. קודם כל, צריכים להבין את אבני היסוד, וצריכים לעסוק בזה, וצריכים גם לעסוק בזה וגם להפיץ את זה. וזה מה שאנחנו עושים, אדם ואני ואנשים נוספים כמו בסדנה, אני פשוט לא הייתי בסדנה, כי בדיוק חליתי והייתי מאושפז. אבל אנחנו עושים את הסדנה הזאת אחת לחודש, ואנחנו עושים את זה כבר איזה 20 שנה. עכשיו, לא רק שאנחנו עושים את זה אחת לחודש, אלא אנחנו מצלמים את זה גם. וגם מצלמים את זה, גם עורכים את זה, גם מפיצים ברשת, וכל הזמן עוד אנשים ועוד אנשים, העיניים שלהם נפקחות. הנה למשל עכשיו, אדם ואני הקמנו יחד את הערוץ הזה של הזום, ובערוץ של הזום ניקח למשל אותך, את השיחה שהייתה בינינו עכשיו. אז אתה סיפרת, נגיד, נדבר על המצב שקורה בישראל. אז יהיה עוד בן אדם שיבין את זה, ויהיה עוד בן אדם שיחשוב, ובצורה כזאת הדברים מתפתחים לאט לאט. זה לא באופן דרמטי. יש פה איזה מאבק תרבותי, יש פה מאבק תרבותי בין אנשים שחושבים שצריך, נגיד, ללכת בכיוון, כמובן, גם פה יש כל מיני מגמות, אבל צריך שיהיה, נגיד, יש הרי ביטוי כזה, בין חזון יפרע עם. אז צריך איזשהו חזון שיהיה, וצריך שיהיה עבודה יעילה, וצריך שהמערכת הביטחון, כמו שאני ניתחתי את זה בעקרון השרידות, צריך שמערכת הביטחון תנטרל את האיומים. לנטרל זאת אומרת או להרתיע או להשמיד. וזה מה שצריך לעשות, וצריך מכאן מה שדיברתי איתך קודם, שמערכת הביטחון צריכה להיות כמה שיותר יעילה. נגיד יותר בכיוון של 15%, אולי להגיע ל-20%. עכשיו אם אנחנו למשל נגיע ל-20%, ואתה אומר שהאמריקאים זה 10%, כמה ערבים לפי דעתך, כמה יעילות יש להם? אולי ברוסיה 2% ערבים זה 1%, לא? ברמת מלחמה אולי 1%, אבל הם לא צריכים את זה. כדי לקבוש את לוד, הם לא צריכים צבא יעיל. הם צריכים כל הזמן שיהיה טיפה טרור. ולפעמים שזה יתפצץ. ואז אחרי שזה יתפצץ יבואו חברי כנסת ויעברו על דו קיום ודברים כאלו. ובינתיים עוד 5,000 יהודים יברחו משם. אבל אם אנחנו נהיה יעילים, המשטרה ומשמר הגבול, וגם מדברים על ערביי השטחים ויהודה ושומרון ורצועת עזה, אנחנו נוכל, אם אפשר לומר, גם להרתיע אותם, כי מה זה נקרא להרתיע? שהם יבינו שהמחיר כבד מאוד. כל בן אדם, כמעט כל בן אדם, מעבר למחיר מסוים, הוא כבר עושה חשבון שלא כדאי לו. זאת אומרת, יש יוצאי דופן, בוודאי שיש יוצאי דופן, כמו שאמרת שמשפחתך חשבו שאתה משוגע, אבל רוב האנשים לא משוגעים, רוב האנשים אפילו האידיאליסטים,
בשלב מסוים אומרים, טוב, אין ברירה. אז אנחנו רוצים שהאויב שלנו יגיע למסקנה שאין לו ברירה. ובין היתר, אחת הדברים שיגיע למסקנה שאין לו ברירה, שאם הם מתחילים כבר ועושים את זה, צריך לשבור מיד את העניין. צריך לקטוע את זה מיד. צריך לתפקד הטוב ביותר באירוע. גם באירוע שהיה בלוד ורמלה, זאת אומרת, ערביי ישראל, גם בטרור שבשטחים, וגם מול החיזבאללה ומול איראן וכל זה. עכשיו, ברגע שתעשה את זה, לפי דעתי האווירה תשתנה לגמרי. אבל תשמע, מחיר גבוה מדי ברמת בן אדם, הוא כבר משלם עם החיים שלו. הוא מוכן או למות או ללכת לבית כלא שהתעלו בשבקניקים, שמגיל 20 עד גיל 50, או גיל 60 יושב בבית הכלא, הוא מוכן לשלם את המחיר הזה. לדרוש מחיר מהקהילה ששלחה אותו, אתה תצטרך לשלם מחיר פוליטי על זה, המחיר המשפטי. ואם אתה כבר הולך לשלם את המחיר הזה, אז תשלם אותו כולו בבת אחת. אחרת אתה תהיה כמו בן אדם שרוצה להריד לכלב של הזנב, והוא ריחם על הכלב, והוא חתך חוליה, חוליה, חוליה כל שבוע. אם אתה יותר יעיל, אתה יכול לאתר, אתה ראי שהיית מודיעין גם, אתה יכול לאתר את המנהיגים המקומיים, את המסיתים המקומיים, ואתה יכול לנטרל אותם. ברגע שאתה מנטרל אותם, במידה רבה פתרת את הבעיה. וזה מה שאנחנו צריכים לעשות בין היתר. חוץ מזה שרק מתחיל, אתה יודע, זה כמו הביטוי הזה, שכשהנחש קטן צריך להרוג אותו. אם הוא גדול, כבר אין לך ברירה, כבר מתפתח. זאת אומרת, צריך, ברגע שזה מתחיל, לגדוע את זה. ונכון שפה ושם אנשים יחידים עושים פעולה כזאת או אחרת, אבל תראה, עובדה היא שאת רוב המחבלים עם עסקים הם מנטרלים בסך הכל. הם באו לשם לנטרל, כאילו הם ידעו שזה המחיר, אבל כמו שפרדריך הראשון... לא, אבל מנטרלים לפני, כמעט ברוב המקרים הם לא פוגעים באף אחד. בסדר, הם לא פוגעים באף אחד, אבל אתה רואה שעכשיו היהודים של רמלה ולוד בורחים. וגם יעקב וכן הלאה. בגלל שהתפקוד היה לקוי של מערכת הביטחון. בגלל שכמו שהפרדריך הראשון אמר, איך אומרים הדבר הזה, ביונט בעברית? אני בטוח שיש כידון, שאתה יכול לעשות כל דבר עם כידונים, חוץ מלשבת עליהם. כן, זה נכון. בקיצר, מה שאני חושב, שאנחנו צריכים להבין, כדי להמשיך שהמדינה תשרוד, כי אנחנו חיים בסביבה מאיימת, אנחנו צריכים להבין את אבני היסוד של התפקוד היעיל מצד אחד, צריכים להכיר טוב מאוד את האיומים, ואז אם אתה מכיר טוב מאוד את האיומים, אתה פועל נגדם באופן יעיל. זה פחות או יותר עמדתי. טוב, אז תודה רבה לך. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.